אני לא אצליח לפתור את הבעיה הגדולה, יש לך נחמה בזה שעזרת לבן אדם קונקרטי אחד. אני הוא היזם החברתי. היזם הזה מלא ביקורת, מלא זם וכאב, היזם הזה ניסה ולא פעם מתאכזב. התביעות שלי הן חד משמעיות, חקירה יסודית, העמדת כל האחראים לדין ופיצויי נזיקין לעובדים על הסבל הנורא ועל הרס החיים שנגרם לחלק מהם. יאיר צבן הגיע אלינו, שכחנו שאנחנו במאבק. אומר לי, אני היום יושן איתכם פה, הורדתי את הפיג'מה ונתתי לו את זה. כשאתה אומר מוות לערבים, אתה מבין במה זה כרוך? אתה תופס את כמויות הבלגן והלכלוך? אין עם שמחוסן מפני החיידק הנורא של הגזענות והרצחנות. הנה האיש הנהדר הזה. השמאל הולך ונדחק, למרות כל המאמצים האלה, ומעניין אותי איך אתה מרגיש לגבי זה. אני מרגיש עצוב ואני מודאג. אז משום שאני לא אתיופי, כבר הבנתי לבד. שחור זה לא צבע. שחור זה מעמד. זה יבוא כל הערב ככה? לא רע. אתם רואים, אם אתם תהיו שרי קליטה, זה מה שמחכה לכם בסוף. תשקלו. אני זוכר במיוחד כמה תמונות לא נוטשות אותי, שאני נכנס לבית ערבי אחרי כמה גביעות, לא הייתי מסוגל. מה המסר הכי מחזק שאתה יכול לתת לדור שלי? אני פוגש הרבה צעירים שמראים סימני ייאוש. לנו אין את הלוקסוס הזה להיכנע לסחף הציני, הניהיליסטי. אין לנו את הלוקסוס להיכנע לזה. אתה מרגיש שעשיתם הכל כדי לקדם את השלום?